מגיעים לפטאיה תאילנד, אל תוותרו על ביקור מרגש בחווה השיקומית של הפילים. חווה שמשקמת ומטפלת בפילים שעברו התעללות, מצילה אותם משבי ונותנת להם בית חם. בחווה השיקומית לא מטפסים עליהם, לא רוכבים עליהם, רק מטפלים בהם, מאכילים אותם, מלטפים, עושים להם נעים, אפילו מקלחים אותם במקלחת בוץ שהם מאוד אוהבים. וזו חוויה פשוט מטורפת שאתם והילדים שלכם תזכרו לכל החיים. תייגו את מי שחייב לבקר שם.